שמי מיקי וייס, אני כלכלן ומוסמך מוסמך במנהל עסקים, עוסק כבר 40 שנה בשוק ההון. ובזמני החופשי, לפני כ-15 שנה, פתאום הייתה לי מין הערה כזאת, לפני כן לא חשבתי על זה בכלל. הייתה לי מין הערה וגם נושא מסוים שהכרתי את הגיבורים של הספר שעמדתי לכתוב, ואמרתי, קדימה, בואו ננסה... את האתגר של לכתוב ספר. מאז כתבתי ארבעה ספרים בתקופה של בערך כ-15 שנה, כאמור, ארבעתם ספרי מתח, ו... ובכל ספר אני משתדל שגם יהיה ערך מוסף. זה אחד מהדגלים שאני חרדתי על, על ליבי, שקורה כשהוא יגמור את הספר, גם אם הוא יהיה מאוד מרוצה או מרוצה פלוס, לפחות באיזשהו נושא מסוים הוא יבין הרבה יותר ממה שהוא הבין קודם. וזה מאוד חשוב לי. כי לכתוב בוק ג'ונס שההוא רצח את ההוא וההוא הרג את ההוא ואנס את ההיא, זה לא מעניין. ולצורך הספרים האלה, חוץ מהספר השלישי ששמו להתעשר עד מוות, שזה ספר שעוסק באופציות בתל אביב על מדד המעוף, שזה המקצוע שלי בין השאר, שלצורך זה לא הייתי צריך שום תחקיר. אז שלושת הספרים האחרים הם עברו תחקיר מאוד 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 דקדקני. ובספר האחרון, שאני רואה אותו כאחת מגולות הכותרת, אף על פי שכשיש ארבעה ילדים אתה אוהב את כולם, אז הספר הזה שמו לסחור ברוח. וזה ספר שמדבר על משהו שקרה בהולנד לפני 400 שנה. ומה שקרה בהולנד זה בעצם הבועה הפיננסית הראשונה שהייתה. באמסטרדם לפני 400 שנה כבר הייתה בורסה וכבר היו אופציות והייתה להם, להם כלכלה מדהימה, מאוד עשירים גם, סחרו בכל העולם, היו בניו אמסטרדם, שזה ניו יורק של ימינו, שזה גם מופיע בספר בקטע די נרחב של מה שקרה שם ומדוע זה מופיע, בשביל זה צריך לקרוא את הספר. ולצורך העניין הזה אני השקעתי תחקירים פשוט אינסופיים. הייתי גם בהולנד, גם בספרייה הציבורית של ניו יורק, במקומות האירועים בניו יורק, בכל מקומות האירועים בהולנד, אם זה אמסטרדם, בליידן, אם זה כל המקומות שאחר כך מתוארים. קראתי ספרים בלי סוף, כי בתקופה ההיא עוד לא חייתי, ונהניתי מכל דקה. מה שאני רק רוצה להגיד זה שאני מאוד ממליץ לכל אחד שינסה לכתוב. כי מאז 15 שנה, כשאני כותב את הספרים, מעבר לדברים המעניינים של תחקירים ולהכיר אנשים ו... ולדסקס עם אנשים כל מיני נושאים שקשורים בתחקירים שאני עושה וכולו, זה פשוט הנאה עילאית. אני כבר 15 שנה חי בשני עולמות. זה העולם שלי, של המשפחה, של העבודה. ומצד שני, כשאני כותב ספר, אני חי בתוך העולם של הספר. ואני חי אותו 24 שעות ביממה, זאת אומרת, לא כל דקה, אבל הרבה פעמים בלילה, לפני שהייתי נרדם, הייתי אומר, אוקיי, מה עכשיו הגיבור ההוא יעשה, ומה חסר בתיאור של הדמות שלו, ואיך המאורות מתגלגלים, ואני ממש נמצא בתוך הספר, וזה פשוט חיים בשני עולמות, וזה מדהים, כמה שזה כיף. עכשיו אני התחלתי בספר החמישי, ואלוהים גדול, נראה מה יהיה. הקטע שאני, הקצר שאני הולך להקריא עכשיו הוא מתוך הספר האחרון שלי, לסחור ברוח, שעלילתו היא בהולנד לפני 400 שנה, והפרק הראשון מתרחש ב-1586, 50 שנה לפני העלילה הראשית. כאשר הספרדים ביצעו טבח איום ונורא באנטוורפן, שהייתה אז חלק מהולנד. אני אקריא לכם חלק קצר מהפרק הראשון. הספרדי התקרב למיטה, ובתנועה איטית משך מעל אורלנדה את צמיחת הפוך. עיניה נעצמו והיא התקעה את אחיזתה בצלב. האם אדונה אליה התפללה כה בדבקות, צפה במתרחש. קולות המלחמה עדיין נשמעו מבעד לחלון הפתוח, כאשר הספרדי התקרב אליה. הוא אחז בידיו את קצוות הכותונת, גלל אותה הצווארה, וכאשר התגלו לו שדי האגס המלאים, התרחף חיוכו. עכשיו הסיר מעליה את תחתוני הצמר הגסים, ורגע ארוך בחן את גופה הערום. מבלי להשמיע הגה הסיר מעליו לעיתו את מעיל האור השחור, ונדן חרבו נחת בקול עמום על רצפת החדר. הוא פרם את כפתורי חולצתו, שמט מעליו את מכנסיו, ורק המגפיים הגבוהות, שדם הנטבחים עדיין לא יבש עליהן, נותרו לרגליו. כשחדר לתוכה עשה זאת בתנועות איטיות, כמו מבקש לטנות עם האבים. ואז התגלתה לה המדונה. עוד לא הגיע זמנך, למרות יופייך עדיין איני רוצה אותך לידי. עם חפצת חיימא, שתפי פעולה, שתפי פעולה, שתפי פעולה. שמעה את כל הכתפה שהדו התרחק לאיתו מבעד לערפילים שבמוחה. אורלנדה הושיטה את ידיה ואחזה כלות במותניו של הקצין המופתע. תאוותו גברה וכך גם תנועות גופו. ענקת סיפוק פילחה את חלל החדר ואורלנדה חשה את זרעו החם בתוך גופה. רגע אחר כך קם מהמיטה, התלבש בנחת, עיניו מחייכות לעברה. לפתע שלף את חרבו וביטנה של אורלנדה התהפכה בקרבה. אך דבר מוזר קרה. הקצין קרב את החרב לעבר צווארו בתנועה חדה. ואז בעוד נשימתה נעצרת וליבה מתפרע, החזיר את החרב לנדן ואותת בידו תנועה רחבה של שלילה, והחיוך עדיין על פניו. הוא ניגש לדלי המים וקיבע את האש בתנור. אחר כך שלף אחת מאבני הפחם, ולאחר שליטף את פניה ביד עטוית כפפה, עזב את הדירה, סוגר מאחוריו את הדלת. מעבר לדלת שמעה אורלנדה חריטות של אבן הפחם. דקות ערוגות שכבה מאובנת, ורק קול זעקת ייאוש של אחד הנדבכים, קרוב מאוד לחלונה, גרם לה לקום. היא פתחה את הדלת והציצה החוצה. לאדם שזעק שם לא יכלה עוד לעזור, אך על צידה החיצוני של הדלת גילתה כיתוף פחם חד משמעי. הכניסה אסורה. המפר פקודה זו אימצה את מותו, קפיטן ראול. כה כתב הקצין הספרדי על דלת העץ, וחתימתו המסולסלת העידה על נחישות. כאשר הביטה סביבה חזרה והבחינה בעקבות הבוץ והדם על הרצפה. היא שבה ונטלה את המטאטא ודלי המים ובתנועות מטורפות חסרות כל שליטה, הבהיקה את תקוות האסון שנפל עליה. שלושה ימים נמשך הטבח באנטוורפן. שלושים אלף גברים, נשים וטף מצאו את מותם האכזרי. אך אורלנדה ניצלה. איש לא נכנס לדירתה. מספר פעמים שמנה אומרה מחשים ושיחות חפוזות ליד דלתה, אך אלה התרחקו מיד. נקודתו המרתיעה של קפיטן ראול עשתה את שלה. מוזרות הן דרכי האל, האיש שאנס אותה הוא גם זה שהציל את חייה.